פרק ו', בני, אם ערבת לרעך, פקעת לזר כפיך, נוקשת באמרי פיך, נלכדת באמרי פיך, עשה זאת אפוא בני, והנצל. כי באת וכף רעך, לך התרפס ורהב רעך. אל תיתן שינה לעיניך, ותנומה לעפעפיך, הנצל כצבי מיד, וכציפור מיד יקוש. לך אל נמלה עצל, ראה דרכיה וחכם, אשר אין לה קצין, שוטר ומושל, תכין בקיץ לחמה, אגרה וקציר מאכלה. עד מתי עצל תשכב? מתי תקום משנתך? מעט שנות, מעט תנומות, מעט חיבוק ידיים לשכב, ובקחים מהלך רשיך, ומחסורך כאיש מגן. אדם בליעל איש אבן, הולך עיקשות פה, קורץ בעיניו, מולל ברגליו, מורה באצבעותיו, תהפוכות בליבו, חורש רע בכל עת, מדיינים ישליה. על כן פתאום יבוא עדו, פתע יישבר ואין מרפא. שש הנה שנא אדוני, ושבע תועבת נפשו. עיניים רמות לשון שקר, וידיים שופכות דם נקי. לב חורש מחשבות אבן, רגליים ממהרות לרוץ לרעה. יפיח כזבים עד שקר, ומשלח מדנים בין אחים. נצור בני מצוות אביך, ואל תיטוש תורת אמך. כושרם על ליבך תמיד, עונדם על גרגרותיך. בהתהלכך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך, והקיצות היא תשיחך, כי נר מצווה ותור האור, ודרך חיים תוכחות מוסר. לשמורך מאשת רע, מחלקת לשון נוכריה. אל תחמוד יופייה בלבביך, ואל תיקחך בעפעפיה. כי ועד אישה זונה עד כיכר לחם, ואשת איש נפש יקרה תצוד. היחתה איש אש בחיקו, ובגדיו לא תשרפנה? אם יהלך איש על הגחלים, ורגליו לא תכוונה, כן הבא אל אשת רעהו, לא ינקה כל הנוגע בה. לא יבוזו לגנב כי יגנוב, למלא נפשו כי ירעב, ונמצא ישלם שבעתיים, את כל הון ביתו ייתן. נואף אישה חסר לב, משחית נפשו, הוא יעשנה. נגע וקלון ימצא, וחרפתו לא תמחה. כי קנאת חמת גבר, ולא יחמול ביום נקם, לא יישא פני כל כופר, ולא יובה כי תרבה שוחד.